למה הבבא סאלי היה שותה ערק כל הזמן? וכל מי שהיה בא אצלו היה נותן לו ערק, כך בכוח היה נותן לו ערק. אז ערק זה שם קדוש מאוד. מה השם? בראש השנה אנחנו אוכלים סימנים. אחד מהסימנים שאנחנו אוכלים קוראים לו קרא. לא יודע אם ראיתם. מה זה הקרא? קרא זה הדלעת. הדלעת בעברית של פעם נקראת, בארמית נקראת קרא. קוף ריש עין. למה? אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא נקרא שם ממבט. אתם מכירים את הפסוק אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צהורה? אז הפסוקים האלה, הראשי תיבות שלהם, זה שמות קדושים של הקדוש ברוך הוא. עם ממבט אותיות, 42 אותיות. אחד הפסוק השני, קבל רינת, עמך סגבנו, תארנו, נורא. הראשי תיבות שלו זה קרא שטן. קבל קוף. רינת ריש. עין. קרא, עמך סגבנו נורא. שטן. זאת אומרת, השם הזה קרא שטן, אם בן אדם מכוון בו, רק אפילו בקרא, קוף ריש עין. עושה עליו מדיטציה, באותו רגע אתה יכול לקרוא גזר דין. זאת אומרת, גם אם נגזר על אדם איזושהי מחלה, איזושהי בעיה בחיים, בפרנסה, בשלום בית, ולא משנה במה, השם הקדוש הזה, הוא קורא את גזר דינו של האדם, כשהוא מכוון עליו. בגלל זה הרבה פעמים כשיש לבן אדם בעיה, לוקחים את האותיות האלה וקוראים את זה במזמור ק"י"ט שבתהילים 119, את האותיות קוף ריש עין. ואז נמתק הדין. הבבא סאלי, הוא היה שותה ערק, כי ערק זה אותיות קוף ריש עין, קרא. והיה מכוון בזה שכל אחד ששותה היה נקראים כל הגזרי דינים עליו. השם הקדוש הזה הוא קורא את גזר דינו של האדם.